ולוגמס 2021, מתחילים! מי שלא יודע מה זה ולוגמס, זה סוג של הפך למסורת כזאת בחול של יוטיוברים. זה בעצם כל יום ולוג במשך 25 ימים עד לקריסמס. אני אעשה את זה מתחילת דצמבר עד סוף דצמבר, זאת אומרת כל החודש. אני פשוט לא חוגגת קריסמס, אנחנו חוגגים רק חנוכה ונובי גוד. שיהיה לנו בהצלחה. בוקר טוב לכולם, אני עכשיו התארגנתי ואני באנרגיות הרבה יותר. כמו שאתם רואים, קמתי ב-6 בבוקר, והאמת שאין לי זמן לדבר, אז בואו נצא לדרך. התחלנו את ולוגמס 2021. ניקיטה עכשיו מסיעה אותי לרכבת. אגב, לגבי הפתיח, תגידו לי אם אהבתם. אז חשבתי הפעם ללכת על קונספט אחר לגמרי. בכל פתיח יופיע לכם קטע קצר מסרטון שצילמתי בעבר בערוץ הראשי. הולך להיות לכם כל יום במשך הוולוגמס, במשך 31 ימים, אומייגאד, פתיח שונה. וכל הקטע של הפתיח זה שאתם תצטרכו לנחש מאיזה סרטון זה. אתם יכולים גם לחפש אותו בערוץ שלי. חשבתי כזה להעלות לכם נוסטלגיה, בגלל שאתם יודעים, אני הרבה זמן ביוטיוב, ובא לי כזה להיזכר ביוטיוב של פעם, במה שהייתי עושה פעם, ואני יודעת שיש הרבה מכם שצופים בי הרבה זמן. אז זאת הולכת להיות הפינה שלנו בוולוגמס הזה. אני אבחר אחד מכם שענה נכון, ואני פשוט בוולוג הבא אגיד את השם שלו, אעשה לו דרישת שלום חמה. יורד גשם. ייי, וואו, איזה גשם. מקווה שאהבתם, וגם אם לא, אז זהו, זה מה שהחלטתי. ביוש. ביוש. ניפגש בשמחות. מהי דודה רבקה? אוקיי. אתם לא מבינים כמה שאני מתרגשת לקראת ולוגמס. אני חשבתי על זה כל כך הרבה זמן והתכוננתי לזה כל השבוע האחרון, רק כאילו הייתי בהתרגשות ולחץ מזה. גם כי אתם יודעים, זה מלחיץ לצלם כל יום ולערוך כל יום ולוג, זה ממש אתגר. וגם כי ממש התרגשתי, כי חודש דצמבר זה החודש הכי אהוב עליי, בגלל שכולם מצלמים ולוגמסים. קיצר, אני מוכנה לאתגר. אני לא מבטיחה לכם שאני אצליח, שנה שעברה כן הצלחתי. אני לא יודעת אם גם השנה, נחיה ונראה. אני מאמינה בעצמי, והרכבת שלי אמורה להגיע עוד שנייה. חברים, דצמבר רשמית התחיל, קבלו את המזג אוויר. אז אני ואור נסענו במיוחד, האמת שזאת יוזמה של אור, אז שפו לך. מיכל ישר, מה כן? באנו להתנדב בעמותת לחיות בכבוד, שזאת עמותה מדהימה למי שלא מכיר. אני אשים לכם גם קישור לתרומות, אם אתם רוצים לתרום, או אם אתם רוצים גם להתנדב, אתם לגמרי יכולים, כמו שאנחנו עושים את זה, ככה כל אחד יכול. אז אנחנו עכשיו הולכים להכין מרקים ביחד עם שפים מיוחדים שיש פה, בעצם קשישים וניצולי שואה. אחרי זה אנחנו נלך לחלק להם את זה, נביא להם גם שמחות וגם תנורים, וגם נעשה להם מסיבת חנוכה. כן, וזהו, תתנדבו, זה כיף, אני מאוד אוהבת להתנדב, וגם אור. אז יאללה, בואו איתנו, עוד טיקטוקרים יגיעו, נכון? כן, מיכל. יהיה כיף. אנחנו עכשיו נכנסים למטבח. השפים מתחילים להכין את המרקים. כאן הם בעצם מבשלים את כל האוכל. המטבח שלהם ממש מזכיר לי את המטבח בצבא. נראה בול אותו דבר, כאן הייתי תמיד שוטפת כלים. זה ממש מזכיר לי את התורנות מטבח שהייתי עושה בצבא. נראה לי ככה זה בכל מקום, ולא רק בצבא, כמו שאני רואה. כאן יש להם מחסן עם כל מיני מוצרים והספקה. האמת שיש כאן עוד מתנדבים. גם אתם יכולים להתנדב ולעשות משהו טוב, וגם אתם יכולים להכיר אנשים חדשים, שזה תמיד כיף. יש כאן חדר, ורשום על הקיר כל מיני דברים שאנשים שהתנדבו כתבו, ורשום כאן משפטים ממש חמודים על נתינה והתנדבות. מצאתי כאן, נבו אמרה, אני גם היה כאן. בא לי גם לכתוב. יש לכתוב, מה זה מכוער? אני ארשום גם תאריך? מה תאריך היום? שלום! הראשון לדצמבר. נכון! וואי, איך שכחתי את התאריך? תחילת חודש צ'ק! זה ליטרלי כאילו הוולוג מסמיכל. זה היום הראשון שלנו. וואי, התאריך היום, מה זה מגניב? כאילו רק 2 ו-1. העתיק ממני, רק שהוא עשה כוכב. למדתי מהטובה ביותר. אופה. עשתה כמה שנים, פער עליי. קטנטונת, איזה כלבה חמודה, איזה מאמי, בואי לפה. זה המרק שיצא, וואי, ריח ממש טוב. כמו שאתם רואים, סיר ענק,
ויש כאן עוד סיר. גלאט ובטטה וגזר. זה השף שלנו. אז זה נראה מה זה טוב. כן, וזה רק חצי דרך. אוה. ואז עוד 10 דקות יהיה מרק מושלם. איזה כיף. כאן יש את כל המצרכים למרקים. מיכל מבשלת. לקחת ולברוק. הופה! מה את מגזימה? אני גם ככה במטבח. אני לא טובה בדברים האלה, חבל שלקחת אותי. לא, בסדר, גמור. כל הכבוד, מיכל. וואו. מה להגיד? קורס ניסו! 3-4 ו... קורס ניסו! היידה! יאטי ויאלו פלו! היינו בראשון לציון ועכשיו הגענו לרחובות. אנחנו הולכים לחגוג ביחד עם הקשישים את חג החנוכה. הגענו. וואו, אומייגאד, יואו, איזה יפה קישטו כאן. שלום, היי, חג שמח. ממש השקיעו. עכשיו פורקים את הציוד ומתחילים לחלק להם את המרקים. רשום על כל צלחת לחיות בכבוד, מרק חם, המרק מוכן, גם התוספות, ועכשיו מתחילים לחלק להם. הרב הגיע. שאני רואה אתכם, אני נהיה עוד יותר שמח. יחד אנחנו יושבים היום בשמחת חג החנוכה. אתם הגיבורים האמיתיים, וזה מזכיר את המכבים. גם המכבים היו גיבורים נגד הצבא הענק בעולם, צבא של יוון. אנחנו עם חזק, עם שיחיה לעולם ועד. ואני רואה אתכם, אז אני בטוח שאני צודק. בינתיים מדליקים היום 3 נרות, בערב זה יהיה 4. שמחים מאוד היום, כל המתנדבים שהגיעו יחד איתי היום. אנחנו התחיל הגשם, רואים בזכותכם. בימים ההם, בזמן הזה. להגיע לפה, למשל, לאנשים הנפלאים שיש פה. דבייתי פבלגדרים שו אדמיניסרציו. יש לי סרטונים ביוטיוב ואני מתעדת את החיים שלי. איך קוראים לך? מלה גרשמן. אני אוהב מאוד ישראל, מאוד. זה מדינה שני. תודה רבה. תודה לך. הכל בסדר. אני פה עם משפחה, משפחה טובה. יש נכדים, יש ילדים. ישראל מדינה מצוין, מאוד מצוין. תודה רבה. אין מדינה כמו ישראל. מסכימה איתך. תודה רבה לך. תודה. תודה רבה. איך קוראים לך? אני שרה זלנסקי. נולדתי 84 אחורה. בישראל אני 27 שנים. פה נולדנו 4 נכדים. יהיו בצפל. עכשיו עובדים. מלחמה. אני היינו בקזחסטן. אני אוהבת מאוד מאוד ישראל. זה מדינה שלי. אין מילים. תודה. תודה לך. תודה גם לכם. ספסיבה. אנחנו צריכים עזרה, כי העזרה שלכם זה לא עזרה לעמותה, זה עזרה לניצולי שואה, אנשים שאנחנו חייבים הם המון. אז מתנה לחג מביאים להם את הסמיכות פוך האלה ותנורים מחממים לחורף. חג שמח, ביי ביי, ספסיבה. איזה חמודים. טוב, אנחנו יושבים עכשיו במסעדה, ארבעתנו,
וצחוקים של החיים, כל אחד מוציא מצלמה, מצלם את האוכל. אסור עדיין לאכול. לא אוכלים עד שמצלמים. בתאבון לכולם, אני לקחתי פשוט ארוחת בוקר. התאורה כאן צהובה, פצת עין, סלט, לחמים, כל מיני ממרחים, זה רביולי, בורגול, ועמיתוש לקחה כמוני, טלעים, מושמוש. איזה פיצה זו? מה זה? עם ארטישוק. מה זה סביצ'ה? דגים. אה, וואו. היא מלא. הגענו לעמית, יש לה כאן פסנתר, פתאום נהיו לי נגני פסנתר. אני יודעת רק יונתן הקטן, כמה זיופים. ביד אחד, ביד אחד. חזרנו לגנון. אנחנו עכשיו מדליקים נרות חנוכה. מנסים להדליק נרות חנוכה. יש. אופה. יור, זה מלך חני. הצלחנו. נס. נס פח השמן. אביב נס. זה השם של התכלס. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם. השם ניתן למצוא את הארץ, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים אחרינו, פנים אל פנים אל פנים, אמן. מה עושו ישועתי לחזה אל שמח. תשירי, תשירי. לדחים מטבח ניצן הבח, אז אגמור שיר מזמור. שאנו מדליקים נפש. נפלאות נפלאות. מה היא עושה? היא עושה לנו כושר באמצע הדלקת נרות. אין מושג. המאמנת כושר תרתי משמע. אין, היא מאמנת כושר כל רגע בחייה. היא לא מוכנה להפסיק לאמן. הדלקנו את זה בצד הנכון? מצד ימין, סבבה. זה אל תתעלמו מהצד הזה. כן. תגיד מוש מוש. מוש מוש. יפה. תשמע. היי! מה קורה? איזה חמודה. איך קוראים לך? רומי. תגידי היי לוולוג. נכון, אתן באמת דומות. ואני בקטן. ממש. בדיוק ראיתי את הסרטון שלך. ואיך קוראים לו? אור מגד, זה הסרטון האחרון. מה הסיכוי? וחוזרים הביתה. טאן טאדה. יאללה. ניקיטה לוקח אותי מהרכבת. היה לי ממש כיף בהתנדבות, באמת. כל הקשישים שהיו שם, אז הם שורדי שואה. לכל אחד משם יש סיפור מדהימי של עצמו. לצערי לא יכולתי לדבר עם כולם, גם כי באמת, אתם יודעים, זה היה לוקח מלא מלא זמן, וגם כי רובם ידעו רק רוסית, לא עברית. היו שם שתיים שדיברתי איתן, שגם הראיתי בבלוג, שאין כן דיברו גם עברית. חשבתי לעצמי, יואו, למה אני לא לומדת רוסית? חבר שלי יודע רוסית כל כך טוב. הייתי צריכה לקחת אותך במקומי, אבל לא נורא. אני כל כך ממליצה לכם גם להתנדב, לא משנה איזו עמותה. מעבר לזה שזאת הרגשה מדהימה, אתם עושים משהו טוב, וכמו שאומרים, לתת זה גם לקבל. אז אני נתתי מעצמי וקיבלתי הרגשה מדהימה וחיוך על הפנים. באמת, כאילו, החיוך שלהם היה באמת שווה הכל, והם היו נראים כל כך מאושרים, והמרק היה ממש טעים להם, והסופגניות, כאילו ממש ראו להם בעיניים שהם נהנים. אני אשים לכם קישור אם אתם רוצים לתרום סכום כסף מסוים. זה יכול להיות גם כמה שקלים. אני יודעת שארוחה חמה עולה 20 שקלים. או שאם אתם רוצים להתנדב, אני גם אשים לכם פרטים בתיבת מידע. גם בזמן ההתנדבות יצא לי לחשוב על זה, שבאמת זה חשוב שאנחנו כל השנה נעריך ונעזור לשורדי השואה. בסופו של דבר הם עכשיו כאן, ולצערנו יום אחד כבר לא יהיה מי שיספר, ובגלל זה חייב להמשיך ולספר את הסיפור ולעזור להם, כי הרבה מהם נמצאים במצב באמת קשה. חשוב באמת שנזכור אותם לא רק ביום השואה, אלא כל יום בשנה. אז אם אתם יכולים, תעשו, באמת, תפנו לזה איזה כמה זמן מהיום שלכם ולכו תעשו את זה. ואם אתם עושים את זה, אני אשמח שתספרו לי. אגב, שמתם לב ששיניתי קאבר ותמונת פרופיל לערוץ הזה, לערוץ ולוגים? תגידו
תגידו לי אם אהבתם או שלא אהבתם. אהבתי שהיום הראשון של ולוגמס הוא מאוד ערכי. אני מרגישה שהתחלנו על רגל ימין, כמו שאומרים. הגענו הביתה. אל תשכחו להירשם לערוץ, להפעיל פעמון, ללחוץ על הלייק. אם הגעתם עד לפה, תגיבו... לתת באהבה. אוהבים אתכם מלא מלא ואנחנו ניפגש... בוולוג הבא. מחר. וואו. כן, כל יום ולוג. תתכוננו. וואו, אל תשכחו לחייך, שיהיה לכם יום נפלא. ביי, יושב. יא, טוב, ביי.